פק החושים, פק החושים, ראשת גדעון. תקדים הילדים ממש שווים. יש פה כניסה לגן, מתקני טיפוס, שביל הליכה, מתקן שיווי משקל, מנהרת הזמן, טלפון אדמה, מגלשה, פרגולה וכיתת חוץ, עקבות נעלמים ושלולית חורף. אם מגיעים בחורף, גישון עץ, הרוס יובשני, בור אש ומתקן, אתגרי. בואו תראו מה יש פה בגן. יש פה מתקנים עם שיווי משקל, מתקן עם הטלפון אדמה שדיברנו עליו. וכן, יש פה משהו נחמד, הנה הקצה השני של הטלפון. איזה יופי. ופה, תאמינו, מנהרה יפהפייה. אפשר להיכנס בתוכה ולצאת בריצה. ולצד השני, מגלשה וסככה ומשוכות אתגרים. פאק מקסים. אתם מתגלשים ילדים? קדימה.